רוצה לראות אותך היום, אבל זה לא כדאי. גם ככה איתי, גם בלעדיי. רוז, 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 תגידי כמה פעמים אמרת לי לרוז, ואז שינית את דעתך כי את שקופה מדי. אם לא נפסיק עם זה עכשיו, אז זה מתי? יש לה אקדח בוורד ונגמרו הכדורים, ועל הוורד יש קוצים. אז תעצמו עיניים, דמיינו אותנו מתרסקים על הגלים.